אחר הצהריים טובים לכולם ולכולן, שמי ג'סיקה ואני מאיסרד, יחד איתי יותם, גם מצוות איסרד. אז תודה רבה שהצטרפתם אלינו לוובינר להדרכה סביב ה-European Collaborative Cloud for Cultural Heritage, או בקיצור ה-ECCH. מה שאנחנו בעצם נעשה היום זה אנחנו נציג בקצרה את איסרד ואת התוכנית Horizon Europe, נציג את ה-ECCH ואת החזון של אירופה בהקשר זה, ואת שני הקולות הקוראים הקרובים שיסגרו בספטמבר הקרוב, נדבר על לוחות הזמנים ומה אנחנו יכולים לעשות כדי לעזור לכם. אני אציין שאומנם אני אציג את שני הקולות הקוראים שיסגרו בספטמבר הקרוב, אבל צפויים להיות קולות קוראים נוספים סביב היוזמה של הענן, גם בשנים שתבונה, 2024, 2025, כנראה שגם מעבר. לכן מה שתשמעו היום זאת בעצם למעשה הקמת התשתית או הפלטפורמה שעל בסיסה התבססו הקולות הקוראים בהמשך. חשוב שככה נכיר את היוזמה כבר מהבסיס, מהיסודות שאירופה בונה. זאת אומרת שגם אם לא תגישו ותזכו הפעם בסבב הזה, זה יכול להתאים בהמשך, וחשוב להכיר כבר עכשיו את היסודות. הוובינר הזה, כמו שאתם רואים, מוקלט. ההקלטה תעלה ליוטיוב של איסרד ותשלח אליכם. תקבלו גם את המצגת ותוכלו ככה לצפות שוב בהמשך. דיסקליימר קטן, אני אישית לא מגיעה מעולמות הדיגיטל או ניהול דאטה, אז אם יש משהו מהכתוב שאתם מבינים אולי יותר טוב, אז אתם מוזמנים לכתוב בצ'אט ולהבהיר ככל שנדרש. ולשאלות, אנא מכם תכתבו ב-Q&A, נוכל ככה להשיב או תוך כדי או בזמן ההפסקה. אני אעצור ככה בין לבין. והפרטים שלנו בכל מקרה של סמדר ושלי יופיעו בסוף המצגת, תוכלו להיות איתנו בקשר, להתייעץ, ונוכל לסייע. אז מי אנחנו? אני אציג ככה בקצרה למי שלא מכיר, וכבר מכילה ממי שכל זה ברור מאליו עבורו או עבורה. ישראל הצטרפה לתוכנית האירופית ב-1996, ואז למעשה הוקמה איסרד, המנהלת הישראלית למחקר וחדשנות אירופיים, Israel Europe Research and Innovation Directorate, שבגדול המטרה שלנו היא למקסם את ההשתתפות של ישראל בתוכנית, בתוכניות האירופיות למחקר ולחדשנות. מה בפועל אנחנו עושים? אז הרבה דברים, כפי שאתם רואים לפניכם, בין היתר בעיקר מעודדים ישויות משפטיות ככה ישראליות להשתתף בתוכנית, לזכות במימון, ליהנות משיתופי הפעולה ולראות אתכם ככה עושים חייל ומיטבים מהמימון האירופי. כשאני חייבת לציין שישויות, entities, הכוונה לכל בעלי העניין שיכולים לתרום למחקר ולחדשנות ורשומים לצורך העניין בישראל, אם זה אוניברסיטאות, מכללות, מכוני מחקר, חברות, עמותות, ארגוני חברה אזרחית, פה היום ספציפית גם מוזיאונים, גלריות, ארכיונים וכו'. אנחנו בישראל מייצגים את האינטרסים של ישראל בוועדות השונות של הנציבות האירופית כדלגייטס. אנחנו national contact point, בעצם האנשי ונשות הקשר בין בריסל לישראל. מפיצים מידע, יש לנו ניוזלטר, אתר אינטרנט, כדאי ככה לעקוב. ועורכים כל מיני מצגות הכוונה כמו זו היום, במטרה ככה לסייע גם לקראת ההגשה וגם במהלך חייו של הפרויקט. תוכנית Horizon Europe הוא שמה בעצם של התוכנית התשיעית במספר, הגדולה מסוגה בעולם למימון למחקר וחדשנות, החלה ב-2021 וצפויה לפעול עד 2027, עם תקציב כולל של כ-100 מיליארד יורו, כשהתוכנית מכסה בעצם את כל תחומי העניין, שואפת לשפר את חייהם של האירופאים בכל מיני הקשרים, ומכוונת במידה רבה לסקטורים של התעשייה ואקדמיה. כשמי בעצם משתתפות בתוכנית Horizon Europe, אז 27 המדינות החברות באיחוד האירופי, מצד שמאל, ועוד כמה מדינות אסוציאציה, Associated Countries, זאת אומרת מדינות שחתמו על איזשהו הסכם מול הנציבות האירופית, שמאפשר לגופים מאותה המדינה להשתתף בתוכנית, אז גם ישראל חתומה, מ-2021 כבר, משלמת ותשלם די הרבה כסף כדי בעצם לאפשר לכם
לגופים הישראלים או לאנשים והחוקרים והפועלים במלאכה שפועלים בתוך הגופים הישראלים. במידה רבה רוצה לראות את הכסף הזה מושקע חזרה במחקר וחדשנות בישראל, וכמובן לראות אתכם ככה מיטבים משיתופי פעולה בינלאומיים. אז יש 16 מדינות שחתמו להסכם הזה, ביניהן ישראל, ועוד שלוש ככה שבתהליך מסע ומתן להצטרפות. אנחנו לא יודעים בדיוק מתי זה יקרה, אז על שום כך סימן השאלה. בכל מקרה יש פה ככה בקישור למטה את הרשימה של המדינות המעודכנת. בנוסף אני אציין שגם מדינות שמוגדרות low to middle income countries, הן מדינות שככה אוטומטית אירופה מגדירה כ-eligible לקבל מימון ב-Horizon Europe. אז בעצם זה התפריט של האפשרויות המימון ב-Horizon Europe. הרבה מאוד הזדמנויות, אני לא אדבר על רובה, אני רק אתמקד ככה בפילר השני, מה שבאמצע, שעוסק במכלול של אתגרים גלובליים שאירופה מדגלת ושואפת להתמודד איתם באמצעות מחקר וחדשנות. אז יש שישה ככה קלאסטרים, מה שנקרא, כל אחד מהם, כל בועה כזאת בעצם זה תוכנית עבודה בתחומים מסוימים. אחת מהן, המסומנת, בעצם השנייה ברשימה, עונה לשם Culture, Creativity and Inclusive Society, ובתוכה תמונים בין היתר הקולות הקוראים שאותם אנחנו נציג היום, שעוסקים בענן השיתופי למורשת תרבותית. כשההגשה היא במסגרת מאגד שותפים או קונסורציום, אנחנו מיד נסביר מה זה בדיוק אומר. אוקיי. אז בעצם דרישת הסף היא ללפחות שלושה שותפים משלוש מדינות שונות, מתוך אותן מדינות שראינו זה עתה, כשלפחות אחד מהם מגיע ממדינה שחברה באיחוד האירופי, זו הדרישה. דרישת הסף כמובן, ברוב המאגדים יש ככה יותר שותפים מכך, כמובן לפי הצורך של שעולה בקול הקורא. במאגדים יכולים להשתתף כל גוף שהוא רשום, שיכול לתרום לפרויקט מסוים סביב כל קורא מסוים, כשהשאיפה היא בעצם פרויקט מאגד מוצלח, בונה קבוצה של שותפים שיכולים לענות על האתגרים שמתוארים בטקסט, בתוכנית העבודה, מגיעים בדיסציפלינות שונות, מסקטורים שונים, יש גם איזה פריסה גיאוגרפית ככה מתאימה ורחבה, בסוגריים אני אומר שמערב גם, הפריסה בעצם מערבת גם מדינות חלשות במונחי מחקר ופיתוח, כאלה מדינות שאירופה רוצה למנף, כמו מדינות מזרח אירופה, יוון, קפריסין, מלטה ופורטוגל. כשבמאגד בעצם השלם גדול מסך חלקיו. אז אם ניקח כדימוי, פרויקט נגיד של הפקת סרט למשל, הוא פרי של שיתוף פעולה בין היתר של מפיק, של תסריטאי, של במאי, של צלמת, של מלחין, של תאורן, של שחקנים כמובן, ועוד הרבה מאוד גופים שונים שחוברים יחד להצלחת הפרויקט. וההתקשרות ביניהם היא קצובה בזמן מסוים למטרה אד אוקית מסוימת, שהיא לצורך העניין הפקת הסרט. אז אותו דבר לצורך עניין המאגדים פה, האתגרים הגלובליים שהאיחוד האירופי קורא לפתרון עבורם הם מורכבים, כמו הפקה של סרט, והם מצריכים ודורשים את שיתוף הפעולה, קודם כל דורשים בעצם רעיון מדעי או רעיון חדשני, תכנון מדוקדק של האופן שבו זה יעשה על ידי העוסקים במלאכה, ושיתוף פעולה בשביל בסופו של דבר ליישם את הרעיון לפי הקול הקורא הספציפי. כשאלו, למשל, לצורך ההמחשה בלבד, התפקידים השונים שמחפשים. כמובן, זה לפי הצורך שעולה בטופיק בקול הקורא הספציפי. אז קודם כל דרוש קורדינטור, שהוא בעצם מרכז את הפרויקט וככה מנהל את התקציב ואת השותפים. ולמשל, דרוש שותף או שותפה שעושים את המחקר באוניברסיטה, ומביאים ככה את המחקר הבסיסי אולי נגיד, ועוד עמותה, למשל, שעושה את העבודה בשטח ומביאה את הדאטה הרלוונטי לצורך העניין. ואולי משרד ממשלתי שיכול נגיד לאמץ ברגולציה את התוצרים של הפרויקט ולהביא את זה ככה לרמה המדינית או האירופית או האזורית, ועוד שותף נגיד שאחראי על הפצת המידע באתר של הפרויקט וברשתות החברתיות של הפרויקט, למען השקיפות והניצול של התוצרים לתועלת הציבור. וכו, כל זה היה ככה למען המחשה בלבד, יש עוד כל מיני סוגים של תפקידים, זה רק כדי שככה לתת לכם מושג.
ועכשיו, לכשהבנו בעצם מה זה אומר מעגל שותפים, מה הרציונל ואיך זה קורה, אז אנחנו נתחיל לדבר ממש, נצלול לתוך ההצגה של ה-European Collaborative Cloud for Cultural Heritage, בקיצור, כמו שאמרנו, ה-ECCCH, או בקיצור הענן. אנחנו נציג תחילה את הרעיון הכללי, ואז ככה נצלול לשנת הקולות הקוראים, שכאמור ייסגרו בספטמבר. אז מדובר באמת ביוזמת הדגל של האיחוד האירופי בהקשר של מורשת תרבותית, כשהשאיפה היא להקים מרחב שיתופי של מורשת תרבותית אירופית, דיגיטלית, כולל פלטפורמה של ממש, במטרה לתמוך בחזון וביעדים של הנציבות האירופית סביב מורשת תרבותית, שהוא, כפי שאתם רואים לפניכם, מימוש מלוא הפוטנציאל של המורשת התרבותית, האומנויות ומגזרי התרבות והיצירה, כמניעי חדשנות בת קיימא, תחושת שייכות אירופית, באמצעות כמובן מעורבות מתמשכת עם החברה, עם האזרחים, עם המגזרים הכלכליים, וכן באמצעות הגנה טובה יותר, שיקום, קידום, שחזור של מורשת תרבותית, כל הדברים שאנחנו נדבר עליהם היום, שיקרו באמצעות אותו ענן. קצת ככה רקע, מאחורי הקלעים שמאחורי בעצם כל היוזמה הזאת. הנציבות האירופית ביצעה הערכה בשנים 2021-2022 על ידי מומחים בעלי שם בלתי תלויים שעבדו בשביל הנציבות האירופית, שבחנו בעצם את הצרכים של התרבות האירופית הדיגיטלית מנקודת המבט של המשתמשים הצפויים, מוסדות המורשת תרבותית, החוקרים, תעשיות התרבות והיצירה, וגם של החברות האירופאיות, זאת אומרת ה-European Societies, בדקו בצורה יסודית את המצב כפי שהוא היום, ועוד כל מיני יוזמות קיימות שעשויות לספק חלק מהצרכים, והגדירו את ההיבטים החשובים ביותר שיש לקחת בחשבון ביישום של מרחב שיתופי שכזה. המסקנה הייתה, כפי שאתם רואים, שיש לזה חשיבות רבה מאוד, וכדי לתת את המענה לצרכים הדחופים של המגזר של המורשת התרבותית בעידן הדיגיטלי, האיחוד האירופי החליט להגביר את ההשקעה, את המימון שלו, באמצעות אותו ECCH, וגם באמצעות עוד כמה תוכניות מקבילות שקורות ליד וככה משלימות אחת את השנייה. ולכן בעצם הנושאים בקולות הקוראים מבוססים על אותה הערכת מומחים, בצורה ככה מאוד מגובשת, מבוססת, שככה נעשתה באמת מחשבה מאוד מאוד מעמיקה מאחורי כל מה שאני אגיד היום. חשוב לי גם לציין בהקשר זה שהנציבות האירופית מתייעצת עם נציגי המדינות החברות במסגרת הוועדה של התוכנית, ה-PC, שבה גם אנחנו משתתפות לרוב, סמדר ואני, ומאפשרת בעצם לנציגים מהמדינות לשלוח הערות ודגשים וככה פידבק לפי הצורך והעניין ואולי גם האינטרסים של כל מדינה. אז יש באמת איזשהו תהליך מחשבתי מעמיק ודמוקרטי עד שמגיעים בסופו של דבר לטופיקים בתוכנית העבודה כפי שאני אציג היום. אני רק אסתכל, אני רואה שאין שאלות ב-Q&A, אז אני מניחה שהכל ברור עד לשלב זה, ואני שמחה על כך ואני אמשיך. אז אני אציג ככה כמה מאפיינים מרכזיים לגבי הפלטפורמה, מה מצופה בעצם שיקרה, מה החזון. כמובן חשוב לי להגיד שכל מי שרוצה להתעמק ולצלול לרזי הדרישות, המאפיינים, הקולות, ממש ההנחיות בקולות הקוראים, חייב לגשת לתוכנית העבודה ולקרוא אותה לעומק. אני מציגה ככה באופן די כללי, גם מטעמי זמן וגם כי באמת רק מי שזה רלוונטי אליו יוכל ככה להיכנס ולקרוא ולהבין לעומק, וכמובן אפשר יהיה להתייעץ איתנו בהמשך אם תעלנה שאלות. אז אני אגיד ככה באופן כללי, הרעיון הוא שה-ECCCH או הפלטפורמה של הענן, מעכשיו נקרא לה, בעצם פונה או יותר נכון נותנת מענה לאנשי המקצוע. זאת אומרת, הכוונה לכל האנשים שעובדים סביב מורשת תרבותית בצורה מקצועית כזו או אחרת, עקיפה או ישירה, חוקרים וכאלו שעובדים בתעשיות התרבות והיצירה. כשהמטרה היא בעצם לאפשר
שיתוף פעולה מתמשך, חסר תקדים, זאת אומרת לא היה כזה דבר לפני, לטענת אירופה, ויצירה של משותפת בין שחקנים, גם ציבוריים, גם פרטיים, וליצור תחומים חדשים של מחקר, של ידע ויצירת ערך חברתי משמעותי. כשהפלטפורמה הבסיסית תספק כלים קלים לשימוש, זאת אומרת, אחד העקרונות החשובים הוא עיצוב של פונקציות שהן בסיסיות, קלות לשימוש, user friendly, מה שנקרא, אנחנו עוד נשמע על זה בהרחבה בהמשך. כשסביב הפלטפורמה בעצם תפעלנה קהילות משתמשים פעילות, מודלים לדאטה משותף, הנחיות וספריות לפיתוח של כלים, ויבטיחו שגם מוסדות שהם ככה פחות מצוידים ופחות מובזרים, כולם בעצם יפיקו את מלוא התועלת מהפלטפורמה שתקום. הפלטפורמה תבטיח גם זכויות קניין רוחני, IPR, של האובייקטים הדיגיטליים שמוכסנים בעצם בענן, שאגב יוקלטו ויהיו traceable, זאת אומרת שניתן יהיה לעקוב אחריהם. רגע, קפץ. כן, אז יש פה ככה עוד כמה דגשים מרכזיים לגבי המאפיינים של אותה פלטפורמה. דרוש איזשהו עיצוב אבולוציוני של הפלטפורמה, זאת אומרת כזה שמאפשר התאמה ושילוב של טכנולוגיות וכלים חדשים על פי הדרישות של המשתמשים בפועל, משתמשי הקצה, ובמקביל גם הפסקה של כלים שככה הם פחות בשימוש. הפלטפורמה תהיה פתוחה ומכילה, אינקלוסיב זו כמובן מילה מאוד משמעותית, בכלל בתוכנית קלאסטר 2, אז הן מבחינת המשתמשים של הפלטפורמה וגם מבחינת החיבורים ליוזמות מקבילות אחרות. חשוב מאוד שהפלטפורמה תתבסס על עושר הידע, על טכנולוגיות ותהליכי עבודה שכבר קיימים באירופה, חשוב להסתמך על ניסיון קודם ושיטות עבודה מומלצות, זאת אומרת לא להתחיל ככה מאפס, from scratch, אלא על בסיס הקיים, בטח באירופה. כשהפלטפורמה צריכה להבטיח באמצעות גוף הממשל שלה, שאני אדבר עליו בהמשך, מעורבות של מגוון רחב של נציגים, גם ממדינות שחברות באיחוד האירופי וגם אסוציאציה, שזה בעצם ישראל לצורך העניין, וגם מיוזמות מקבילות של האיחוד האירופי. למהותו של עניין, רוצים בו לראות באמת פלטפורמת שיתוף פעולה אמיתית שמפגישה מגוון רחב של מקצועות, של חוקרים, טכנולוגיות למוזיאונים ולמוסדות מורשת תרבותית, שתכלול ותפתח כלים אינטראקטיביים למחקר, לאוצרות, לשחזור, לשימור של מורשת, שכאמור גם תגן כראוי ותנהל זכויות קניין רוחני, כשדורשים פה שכל התוכנות שתפותחנה צריכות להיות open source, הכוונה היא לרישיונות קוד פתוח, תוך שימוש ב-CC0, במילים אחרות, no copyrights reserved. זאת אומרת בעצם ויתור על זכויות היוצרים ביצירה והקדשה של היצירה לנחלת הכלל העולמית, בטח האירופית. כשיש גם כל מיני ככה ממש הסברים מפורטים לאם זה דורש איזשהו מאמץ לא פרופורציונלי, אז מה צריך לעשות, אבל מה שחשוב זה באמת שהתנאי החשוב ביותר יהיה שיהיה רישיון חינמי מלא לתקופה שאינה מוגבלת בזמן לכל המאגד ולכל משתמשי הענן, כשכל התוכנה ושאר התוצרים, ה-deliverables, כולם צריכים להיות מתואמים למודל הנתונים והנחיות לפיתוח תוכנה, שבעצם יפותחו על ידי הפרויקט הממומן תחת הטופיק הראשון שאותו אני אציג היום. אז זה היה ככה בגדול היה החזון הכללי של הענן, ועכשיו נעבור בעצם לכשהבנו את החזון הכללי, ניכנס ככה לרזי שני הטופיקים, נתחיל מהטופיק הראשון, אז ככה כמה פרטים טכניים בתור התחלה. התקציב המיועד לטופיק הזה הוא 25 מיליון אירו, כשהנציבות האירופית בעצם כותבת שכדי להוציא לפועל פרויקט ראוי בעיניה, צריך בין 20 ל-25 מיליון אירו, זאת אומרת שלא חייבים לבקש את מלוא סך התקציב. כשסוג הפעילות הוא בעצם Innovation Action, זה אומר דגש על חדשנות טכנולוגית ופחות על מחקר, ויממנו פרויקט אחד בלבד,
כשלא כתוב במפורש, אבל נאמר שמצפים לכ-20 שותפים, משהו כזה, לפרויקט. זאת אומרת, הוא לא מצומצם, הרבה מעבר לדרישת הסף של השלושה שותפים. הפרויקט יימשך כ-5 שנים, ככה משאירים את זה גמיש, אבל בערך 5 שנים. וצורת המימון היא למפסם, זאת אומרת סכומים חד פעמיים שהנציבות האירופית נותנת ללא בדיקה וללא הודית של דוחות פיננסיים. הרציונל הוא ככה בעיקר להקל על על הנטל האדמיניסטרטיבי בבריסל ולאפשר התמקדות יותר ככה במהות של השלמת המשימות בפרויקט. כשיש פה אופציה ל-Financial Support to Third Parties, FSTP, שזה בעצם אומר שיש אופציה לחלוקת התקציב גם לחברות וסטארט-אפים וחברות יותר, יותר קטנות ובינוניות, SMEs, מוזיאונים, ארכיונים, גלריות וכו, גופים שעוסקים בפיתוח של חדשנות דיגיטלית. אז יש פה בעצם מעין חלחול ככה של התקציב מהשותפים הרשמיים של הפרויקט, כלפי מטה לגופים נוספים. כשיש פה מכסה של ככה עד 10% מהתקציב של הפרויקט, יכולים ככה להגיע באמצעות ה-FSTP. אני אוכל להרחיב על זה בהמשך, אם יהיה עניין כמובן. מעולה. אז אנחנו בעצם נתחיל בטופיק הראשון, וסליחה מראש אם אני ככה טיפה חוזרת על עצמי הדברים שכבר נאמרו, כי זה גם נאמר בחזון הכללי וגם בטופיק הספציפי, אז אני אנסה ככה לא לחזור על עצמי. אז נתחיל בעצם מהסקופ. מה הנחת המוצא, מה האתגר? הנחת המוצא היא שמגזר המורשת התרבותית נמצא בעצם בעיצומו של איזשהו מעבר דיגיטלי, טכנולוגיות דיגיטליות מחוללות מהפכה בתהליכי העבודה, בנהלים ובפרקטיקות הקיימות. כדי לתמוך בעצם במעבר הזה ולהגביר עוד יותר את השיתוף בעיניים או מפרספקטיבה של מחקר וחדשנות, צריך לשפר את הזמינות של מכשור דיגיטלי מתוחכם ולספק פלטפורמה לחילופי נתונים ושיתוף פעולה במגזר המורשת התרבותית, באופן שהוא כמובן אינקלוסיב, מכיל, שיתופי, אינטראקטיבי, בטוח, כולל מתן גישה פתוחה כמו שאמרתי, ממש ככה התבססות של אקוסיסטם דיגיטלי פתוח, שמספק את הכלים והשירותים, כשבתור התחלה הצעד הראשון, ההתמקדות הראשונה, היא בתכנון וביישום של המבנה והממשל הבסיסיים של הפלטפורמה של הענן. כשמה בעצם האימפקט המצופה, ה-expected outcomes, אז הענן יוקם כישות משפטית של ממש, כולל גוף מנהל, שנתמך על ידי איזשהו בורד חיצוני בלתי תלוי, שמעריך ומייעץ לגבי החוסן הטכני, האפקטיביות והשימושיות של הפלטפורמה, הכלים והשירותים שלה. הענן ישפר את היכולת של שחקני מורשת תרבותית, לאינטראקציה ביניהם, גם ככה בין מוסדות, בין סקטורים, בין מדינות, מטבע הדברים, כי זה בסוף מאגד בינלאומי, לשיתוף פעולה בפיתוח של פתרונות חדשניים לשימור, לדיגיטציה, דיגיטליזציה יותר נכון, ולוריזציה של מורשת תרבותית, כשאגב בהקשר זה חשוב לציין שהכוונה היא לכל סוג של מורשת תרבותית שניתן בעצם להציג בצורה דיגיטלית. אם זה מורשת מוחשית או לא מוחשית, וגם כזו שנולדה דיגיטלית. זה גם עשוי בהקשר זה להקל על מניעת סחר בלתי חוקי של חפצי תרבות. כשמוסדות מורשת תרבותית עוצרים, משמרים, חוקרים, מנהלי אומנות, אנשי מקצוע וכו', וכל בעצם המשתמשים הפוטנציאליים, יהיו כולם מודעים לקיומו של הענן, זאת אומרת זה הולך להיות משהו מאוד מאוד ככה מרכזי ומוכר וידוע, ולכולם תהיה גישה לשימוש בפלטפורמה, לכלים ולשירותים שלה. כל בעלי העניין שכבר הזכרתי, שגם כתובים לפניכם שוב, כולם יוכלו ליישם גישות עבודה חדשות, לפתח מודלים עסקיים חדשים לניהול ולייעול ייעול של קניין רוחני, כדי להביא לידי ביטוי את מלוא הפוטנציאל של האקוסיסטם שנוצר בעצם סביב הענן. כשניהול הענן כמובן יהיה מאימן, יקבל תמיכה והכרה רחבה,
ייתמך על ידי בעלי עניין ברמה האירופית, ברמה הלאומית, האזורית, המקומית, במיוחד על ידי המדינות החברות באיחוד, וכמובן תהיה הבטחה או התחייבות, יותר נכון, לטווח ארוך, גם לגבי ההיבטים המשפטיים, הטכניים, הפיננסיים, המדעיים, אלו שנוגעים גם למשאבי אנוש, כל מה שקשור, ככה יקבל הכרה widely accepted, מה שנקרא. אז על הפרויקט בעצם לספק שירותים למגוון גופים שונים ומשונים, מוזיאונים גדולים וקטנים כאחד, גופים לאומיים, אזוריים, מקומיים, גם ציבוריים וגם פרטיים. זאת אומרת, יש פה איזה ניסיון ככה לגשר על פערים קיימים, bridging the gap, כמו שכתוב, להקים pan-European network, זאת אומרת, רשת כלל אירופית איתנה, של כל בעלי העניין המרכזיים, בעלי המפתח ככה מהמוסדות השונים, לרבות הקהילה המדעית והמקצועית, וחשוב גם להיפתח למאמצי שיתוף פעולה של קהילה רחבה של משתמשים, לפקח ולנווט את האסטרטגיה בעצם של פיתוח הענן. אז זה כולל יצירת שיתופי פעולה, אמצעי העשרה והפצה של נתונים לתמיכה בצרכים הקהילתיים, לחבר ככה בין הקהילות הקיימות ליוזמות אירופיות אחרות. עוד ככה כמה דגשים, מבלי לחזור על עצמי, חשוב ככה להתוות תוכנית עסקית שמבטיחה כדאיות במהלך וגם אחרי יישום המענק, הפרויקט בעצם. חשוב להבטיח תחזוקה מתמשכת של הפלטפורמה והאחסון הנדרש גם מעבר לחיי הפרויקט, מעבר לאותן 5 שנים. חשוב לייצג את כל סוגי הדאטה האפשריים, גם מדיה דו-ממדית, 2D ו-3D, ווידאו וטקסט, שכולם יהיו מאוחסנים במאגרים, על פי העקרונות של הפייר. זאת אומרת שבפרויקט כמו כזה, שבו מפיקים ואוספים נתונים, דאטה, אז חייבים לעמוד בעקרונות שאירופה מבקשת, דורשת שנעמוד בהם, שם הפר, זה ראשי תיבות של findable, זאת אומרת הכוונה לאתר את הנתונים במאגרים מהימנים, accessible, הכוונה היא לנגישות הנתונים, interoperable, הכוונה היא בעצם ליכולת פעולה הדדית של הנתונים, על פי תקנים או פורמטים כאלו ואחרים, ו-reusable, הכוונה היא לשימוש חוזר בנתונים, זאת אומרת זמינות של כלים או תוכנות או מודלים להפקת נתונים משימוש חוזר. אני אגיד את זה שוב, כי זה חשוב להדגיש את זה, הפלטפורמה צריכה להיות open source, בעברית קוד פתוח, זאת אומרת מקור שפתוח וזמין באופן חופשי לציבור. במידה רבה רוצים פה לראות ככה שיתוף פעולה בין העמיתים, אז יש פה כל מיני הנחיות בהקשר הזה. אז למשל, לבנות על סטנדרטים ופרקטיקות קיימים, להתבסס על מודל מודולרי, כזה שניתן בעצם להרחיב וככה להשתנות תוך כדי תנועה, שמאפשר שילוב של מכשירים וכלים אחרים שפותחו על ידי מאגדים ופרויקטים אחרים, ויש פה ממש הנחיות לאיך כדאי לעשות את זה. על אלו ממשקים אינטרנטיים כדאי להתבסס, לספק מכשירים להערכת איכות הנתונים בפלטפורמה, ניטור הנתונים, תיעוד החומרים שעולים לענן וכו'. אז פה ממשיכים ככה לפרט את הדרישות לגבי ניהול הדאטה והמטה דאטה שמאוחסנים בענן, זה כולל ניהול והחזור וגישה לנתונים, היסטוריית שימור של יצירות אמנות ספציפיות, קטלוגים, נכסים דיגיטליים. אמרנו, כל רכיבי התשתית קוד פתוח, open source, עם תיעוד וחומרי הדרכה נאותים ומתאימים, כדי לאפשר בעצם למאגדים אחרים גם לתרום נתונים וגם להתרם, על פי העקרונות של הענן, שכמו שאמרנו, יכולת הרחבה והתפתחות תוך כדי. אני אגיד כמה דברים לגבי ה-governance, בעצם יש פה כמה דרישות לגבי הממשל של הענן, שאמון למעשה על הניהול של הענן. אז יש פה דרישות שנוגעות בעצם להבטחת מידע, לחוסן טכני, לקיימות כלכלית, ארגונית, טכנית לטווח הארוך, גם אחרי שהפרויקט מסתיים, תהליכי הערכת השימוש בפלטפורמה, הבורד החיצוני שמייעץ, הרכב הממשל, אז
צריך לכלול בין היתר בעלי עניין שמייצגים קהילות ומוסדות מורשת תרבותית, וגם כאלו שפוטנציאלית יוכלו להשתתף כקורדינטורים של פרויקטים אחרים תחת ה-ECCH. זאת אומרת, יש פה כבר מחשבה באמת לטווח הארוך, כבר מ-day one, וזה כתוב ככה שחור על גבי לבן, אז שימו לב. כשחשובה מעורבות של נציגים מתאימים ממגוון רחב של מדינות, גם מדינות חברות וגם אסוציאציה כמו ישראל, אז דווקא זה טוב לנו שזה מצוין כמה פעמים, רוצים לראות גם מדינות אסוציאציה משתתפות בצורה משמעותית. אני לא אחזור על עצמי, יש פה ככה כמה דברים שכבר נאמרו, אז אני אמשיך. ההצעה צריכה לכלול הקמה וניהול של אתר, אתר אינטרנט כמובן, שבו כל הפרויקטים הממומנים גם בהמשך יקבלו מקום, שהכל יהיה בעצם מאוגם שם באתר. וכפי שכבר ציינתי, השותפים יכולים בעצם, יש בעצם המלצה כנראה, לספק את אותו FSTP, ה-Financial Support to Third Parties, זאת אומרת מעין ככה מענקים שזולגים מהשותפים הרשמיים למוסדות מורשת תרבותית, במטרה לקדם את השימוש באותם כלים ומתודולוגיות, בשאיפה להדגמה ואימות של מקרי שימוש, של use cases, כשבעצם מקסימום 10% מהתקציב יכול להיות מוקדש לאותה זליגה, ומשך הפרויקט אמרנו כ-5 שנים. זהו, אז אנחנו בעצם השלמנו עכשיו את הטופיק הראשון מתוך 2. אני רואה שהתשובות נהנו ב-Q&A, אז מעולה, אז אני יכולה להמשיך. כן, המימון בטופיק הזה יהיה עבור קונסורציום אחד בלבד, בטופיק הספציפי הזה. זה באמת יהיה ככה מאגד גדול מאוד, עם כ-20 שותפים, עם הרבה מאוד מימון, שיהיה מרוכז למקום אחד, ככה שעצתנו, אם אתם זה ככה מעניין אתכם והייתם רוצים להשתתף במאגד כזה, באמת לחבור למאגד מאוד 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 חזק, כי הסיכויים הם פה לא מאוד גדולים, יש רק פרויקט אחד שיקבל מימון, אז נוכל גם לדבר על זה כמובן בשלב החיפוש שותפים. אני אעבור לטופיק השני, ברשותכם. אני רואה שאין עוד שאלות. מעולה. אז הטופיק השני בעצם לא מוקדשים 10 מיליון אירו, פרויקט שאמור לעלות בין 4 ל-5 מיליון אירו, זה מה שככה הגדירו מבחינת הצורך. מה זה אומר? זה אומר שלא מציינים את זה בצורה אולי מפורשת, אבל ניתן להניח שיממנו 2 פרויקטים תחת הטופיק הזה, כשהפעם מדובר ב-Research and Innovation Action, זאת אומרת מחקר וחדשנות, להבדיל מהטופיק הקודם שהיה רק Innovation Action בלי המילה Research. גם פה המימון הוא למפסם, כמו שראינו מקודם. הפעם אין FSTP, זה לא מופיע פה. זהו, אלו בעצם ככה הפרטים הטכניים לגבי הקול הקורא הזה. אז מבחינת הסקופ, נתחיל בעצם באתגר. מאיפה בעצם מגיע הטופיק הזה, מה הנחת המוצא היא. ההנחה היא שעדיין קיים צורך במחקר וחדשנות סביב כלים ושיטות דיגיטציה מתקדמים יותר. אז יש פה באמת פירוט טכני רחב ומעמיק לגבי מה שכרגע חסר ואין, ולכן צריך שיהיה. אני אגיד ככה בקצרה, הכוונה היא בעצם לחסרים בעצם הכלים והשיטות החדשים, שמופעלים על ידי בינה מלאכותית ומשפרים את תהליך הדיגיטציה של חפצי מורשת תרבותית מוחשיים. צריך לטענתם לשפר את החוסן והיעילות של תהליך הדיגיטציה, גם ה-2D, גם ה-3D, יש פה ככה תיאור מאוד מפורט לגבי מה הצרכים, בגדול לפתח פתרונות דיגיטציה שמסוגלים לשלב גישות שונות של דיגיטציה, כולל למשל סריקת טומוגרפיה ממוחשבת וכו'. ולכן לאור המחסור הזה, פה מצופה שאנשי המקצוע, שוב, אנשי המקצוע הם
כל מי שרלוונטי למורשת תרבותית, לרבות עוצרים, משמרים, חוקרים וכו', כן? כולם השתמשו במערך המשותף של כלים ושיטות חדשניות לדיגיטציה וויזואליזציה של חפצי מורשת תרבותית, שאותם בעצם יספק בין היתר הענן שהוקם מהטופיק הקודם. אז בעצם אפשר לראות שהטופיק הקודם הוא ממש ככה, התוצאה שלו זה בעצם הקמת התשתית, הפלטפורמה, שעל בסיסה גם הטופיק הזה, או הפרויקט שיזכה, הפרויקטים שיזכו במסגרתו, השתמשו, התבססו על אותו ענן שיוקם. אז אני אציג ככה כמה דגישים חשובים בהקשר הזה. אני לא אציג פה הכל, יש פה באמת פירוט טכני מאוד מאוד רחב לגבי מה הם רואים בחזונם ומה צריך לעשות, ואני מניחה שרק מי שככה ממש מבין במטריה יוכל להבין מה בדיוק הכוונה. אני אגיד ככה בקצרה, high level, שההצעות צריכות בעצם להתמקד בחידושים במטרה לשפר את האיכות והשימושיות של הנתונים של הדאטה שמופק, כשהם מבקשים פה איזשהו פתרונות גמישים, כאלו שהם ככה ניתנים להעברה, transferable, פתרונות פשוטים לתיעוד וגם לניתוח. זה מצריך למשל הכנסת כלי הדמיה חדשים שמאפשרים למדענים ולעוצרים לחקור את המורכבות החומרית של חפצי מורשת תרבותית, מעבר למה שככה נראה לעין, visible. וכדי להתמודד עם כמות גדולה כל כך של נתונים, אז צריך לפתח באמת פתרונות של בינה מלאכותית, AI solutions, כאלו שככה יעשו ולידציה ואימות למה שמבין או רואה המוח האנושי או המומחה האנושי. ויש פה באמת המשך ככה של הדגישים לגבי המתודות ואיך צריך לעשות את זה בדיוק. אז למשל מדגישים שכלי התוכנה והשיטות המוצעים צריכים להיות מסוגלים לחרוג ממצב האב טיפוס במעבדה, צריכים להיות ככה מעשיים וניתנים לפריסה בקלות, בסביבות פחות מבוקרות, כמו למשל במוזיאונים, בגלריות, צריכים להבטיח עלות נמוכה וגמישות בשימוש. כל זה כדי ככה לאפשר את היישום של הדבר הזה בכמה שיותר סוגים של גופים, מוזיאונים, גם גדולים ואולי ככה עמידים יותר, וגם יותר קטנים ואזוריים ונישתיים, שבעצם כולם יוכלו ליהנות מהמודלים שמפותחים. כמובן, זה מצוין מיליון פעם, אני אגיד את זה בקצרה, כל הכלים והתוצרים במסגרת הטופיק הזה צריכים להיות תואמים ובהתאם ועל פי מודל הנתונים והנחיות פיתוח תוכנה שפותחו על ידי הפרויקט הממומן, הטופיק הראשון, בעצם שהקים את הענן. זאת אומרת, חייב להתכתב עם הטופיק הראשון. זה קורה במקביל כי הם שניהם נסגרים באותו יום, אז זה קצת מאתגר, אני יודעת, אבל יש פה איזו שאיפה להתכתבות עם מה שקורה בטופיק הראשון, ולכן חלק בעצם מההיבטים פה לא מצריכים שתחכו בדיוק להקמה של הענן. יש פה דברים שכבר יכולים לעשות לפני, אבל כן, זה צריך לעשות בצורה שמתכתבת עם מה שקורה. חשובה מאוד ההבנה הזאת, כן? כשכמובן על ההצעות להקים אתר אינטרנט של הפרויקט, תחת האתר אינטרנט המשותף הכללי של הענן. מבחינת לוחות הזמנים, אז כמו שאמרתי, הקולות הקוראים כבר פתוחים וזמינים להגשה בפורטל כבר ברגע זה ממש, ויסגרו ב-21 בספטמבר הקרוב. כמובן, כרגיל, בנועל, 5 בערב, שעון בריסל בדיוק. יש לכם פה את הכישורים לשני הקולות הקוראים בפורטל האירופי, שם בעצם מתבצעת ההגשה המקוונת, הכל קורה שם, כל ההסברים, כל מה שצריך, אז אנחנו גם עוד מעט נראה לכם בדיוק איפה זה נמצא. וקצת לגבי הלוז, אז רק למי שלא יודע, ככה, מהרגע שנסגר הכל הקורא, הדדליין בספטמבר, הנציבות האירופית עורכת איזושהי אבלואציה, בדיקה של ההצעות על ידי המומחים, בדיקה ודירוג מן הסתם, כדי להחליט מי בסופו של דבר מיועד לקבל את המימון. זה נמשך עד 5 חודשים,
עד התוצאות, ואז בעצם מה שקורה אחרי 5 חודשים, מודיעים לפרויקטים הזוכים שהם זכו למימון, ברכות, ומתחילים איתם איזשהו הליך של חתימה על הגרנט אגרימנט, על ההסכם של המענק, ועוד כמה ככה מסמכים חשובים. זה נמשך בערך עד 3 חודשים, זה כמובן תלוי כמה מתקתקים אצלכם את התהליך מול הלשכה המשפטית וכל מורשי החתימה וכו, ואז עקרונית מתחיל הפרויקט. ובעצם מקבלים את המקדמה, את הסכום הראשון של הלמפסם או של המימון. אז בערך, זאת אומרת, 8 חודשים סך הכל מהרגע שנסגר הכל הקורה, זו פחות או יותר על פי הערכה הזמן שבו בעצם מתחילים לעבוד בתכלס. אני רק רואה שיש ככה שאלה ב-Q&A, אז אני אסתכל. שלום חיים. נכון, מספרים מצומצמים, אני מסכימה, זה באמת מאוד מאוד, מאוד מצומצם ומאוד מאוד תחרותי. מה אני יכולה להגיד? אני יכולה להגיד שכדאי באמת לחבור למאגדים מאוד מאוד חזקים כמה שיותר, כדי למקסם את הסיכויים שלכם. כן, זה הורייזן יורופ, זה לא, אלו לא הקרנות הלאומיות, וזה המצב. אנחנו נשמח לעזור כמה שאפשר לחבור למאגד חזק במסגרת הקשרים שיש לנו. זהו, אז אני אמשיך, אנחנו אחר כך אפשר יהיה בעצם לפתוח לדיון ולשאול עוד שאלות. אני רק רוצה להראות כמה דברים שימושיים, כמה לינקים חשובים שיכולים לעזור לכם. אז כמובן, הדבר הכי חשוב זה תוכנית העבודה, זה בעצם התנ"ך שלנו, שבו בעצם מופיעים הטופיקים בקולות הקוראים. שניים מתוכם הצגנו היום, שניים גדולים, משמעותיים, הצגנו היום. מומלץ כמובן תמיד, תמיד, תמיד לגשת למסמך המקורי, ולקרוא ולהתעמק בשפת המקור. אני לא הצגתי פה הכל, אני ממש ככה הצגתי על קצה המזלג, ולצלול לרזי הפרטים הטכניים שמציינים כדרישות או כהמלצות. אז מי שזה מעניין אותו, כמובן, אני ממליצה בחום לצלול למעמקי המסמך הזה. בנוסף, ה-Information Day, בעצם ה-Info Day שערכה הנציבות האירופית, במרץ האחרון הציגו נציגי הנציבות האירופית את הקולות הקוראים, חלקם אפילו ממש, אני יכולה לומר, לקחו חלק בהיגוי של הטקסט, בעקבות אותה בדיקה מעמיקה שהם עשו שציינתי בהתחלה. ממליצה בחום לשמוע אותם מסבירים בשפת המקור שוב, את הרציונל שמאחורי הקולות הקוראים, וכמובן משיבים על שאלות מהקהל הווירטואלי, אז כדאי ככה באמת להיכנס ליוטיוב ולשמוע. יש לכם פה את הקישור, ואתם מוזמנים להאזין ולשמוע את זה ככה מפי אחר. קצת אולי שונה מאיך שאני הצגתי את זה, אז כדאי באמת לשמוע למען ההשלמה של הדברים. איתור שותפים במסגרת הפלטפורמה של ה-B2Match, בעצם מאז הקורונה, האירועים הללו עברו לפלטפורמה אונליין. יש לזה יתרונות וחסרונות, אבל היתרון הוא שלפחות אתם יכולים פשוט להירשם. אתם יוצרים איזשהו פרופיל שכולל את כל הפרטים החשובים, שזה בעצם השם שלכם, המוסד, קצת לתאר ככה את המוסד המארח, את הגוף שמתוכו אתם פועלים. הטופיקים שמעניינים אתכם, יש אפשרות ככה לסמן, אז לתוך העניין אלו הטופיקים של ספטמבר, של הענן. ואז אתם בעצם יכולים ליצור קשר עם פרופילים אחרים, כאלה שנרשמו בדיוק כמוכם, ופוטנציאלית למאגד שותפים, בכלל לקשרי מחקר וחדשנות, זה תמיד טוב. אני אגיד שלנו באיסרד יש קשרים עם המקבילים אלינו באירופה, ככה שאם יש איזשהו גוף מסוים ממדינה מסוימת, שהייתם רוצים לחבור אליו, אז תוכלו לנסות גם דרכנו. אנחנו באיסרד מדי פעם ככה מארגנות מעת לעת אירועים של חיפושי שותפים מול נגיד מדינה מסוימת, ככל שיש לנו בעצם עניין משני הצדדים לארגן אירוע כזה, אז כדאי להיות איתנו בקשר לגבי הקולות הקוראים של 2024, שעליהם לא דיברתי היום, כי יהיה אירוע כזה, ואנחנו נשמח לסייע לכם לדר שותפים טובים וראויים, בשביל בעצם להצטרף למאגד מנצח. עוד משהו נוסף שאני ככה ממליצה לשמוע, לפני כמה חודשים
ערכנו איזשהו וובינר של הדרכה סביב הקריטריונים של האבלואציה. זאת אומרת, מהם האלמנטים שעל בסיסם אתם צריכים בעצם לגבש את ההצעה שלכם, ושעל בסיסם בסופו של דבר מעריכים ומדרגים, מנקדים את ההצעות, המומחים שהנציבות האירופית מינתה, שהם בעצם אקסלנס, המצוינות, אימפקט וה-quality and efficiency of the implementation, בעצם האיכות והיעילות של היישום של הפרויקט שלכם. לא הספקנו להגיע לזה כי זה באמת ככה ארוך, אבל אני ממליצה בעצם להיכנס לקישור פה ולשמוע את ההצגה. זה ספציפית לקלאסטר 2, אבל זה כמובן נכון ורלוונטי פחות או יותר לכל הפרויקטים של חדשנות או מחקר וחדשנות, זאת אומרת הריה והאיה. אז ממליצה להיכנס ולשמוע את המרכיבים של האבלואציה. גם מבנה ההצעה ברמה הטכנית, ככה חלוקה לחלקים A ו-B, שעל זה לא דיברתי היום, וגם מרכיבי התקציב. אז ממליצה לשמוע, זה יכול מאוד לעזור. ברמת העיקרון ההצגה שלי הסתיימה. אז אלו הפרטים בעצם של סמדר ושלי. אתם מוזמנים להיות איתנו בקשר. אני אפסיק רגע את השיתוף. אני רוצה לשתף איתכם את המחרום כדי להראות בעצם כמה דברים חשובים שדיברתי עליהם היום. מעולה. אז אני מקווה שאתם רואים את התוכנית עבודה. זה המסמך שבעצם עליו דיברתי. חשוב מאוד להכיר ולראות, אז בעצם הקולות הקוראים שדיברתי עליהם היום הם שני אלו, 2023, זה וזה, אז אני ממליצה ממש ככה להיכנס ולצלול ולהכיר כל מה שהצגתי בעברית, הכל כתוב פה באנגלית, כדאי לקרוא ולהבין באמת מה הרציונל שמתוכו אירופה פועלת, ומה הם היעדים, המטרות, האימפקט המצופה, שהם היו רוצים לראות קורה באמצעות הצלחה של הפרויקטים שאתם תיקחו בהם חלק בתקווה רבה. אז זו תוכנית העבודה. זה בעצם האירוע חיפוש שותפים הווירטואלי. עושים איזשהו לוגין ואפשר להירשם עד סוף דצמבר, כשבעצם אתם יכולים לראות, אחרי שאתם נרשמים, את המשתתפים שנרשמו מהמדינות השונות, גם על פי חלוקה למדינות, ויש פה גם חלוקה לפי סוגים של גופים, אז יש פה די הרבה אנשים שנרשמו, כדאי להירשם ולראות בעצם מי הם אולי השותפים הפוטנציאליים שלכם, ליצור קשר וככה לחתור למאגד. זה האינפו די שערכו הנציבות האירופית, כמו שאמרתי, ממליצה להיכנס ולשמוע. עמוד היוטיוב של איסרד, שבו נמצאים בעצם, יש הרבה מאוד סרטונים מאוד מעניינים וחשובים שהציגו אני והקולגות שלי מאיסרד, אז כדאי באמת להיכנס ולשמוע. זה ספציפית בעצם המפגש שעליו דיברתי מקודם, שמתאר את האבלואציה. וזה הפורטל היקר, שבו הכל קורה. זאת אומרת, גם הרישום של הגופים וגם ההגשה עצמה לקולות הקוראים, אז זה הטופיק הראשון שהצגתי. אתם יכולים לראות, נפתח בינואר, ייסגר ב-21 בספטמבר הקרוב, עם כל הדרישות שאני בעצם עכשיו הצגתי בקצרה, הכל מופיע פה, והכי חשוב כמובן, טוב, איתור שותפים, גם פה יש בעצם אופציה לאתר שותפים, וממש להתחיל את ההגשה. הכל קורה פה, מסמנים ומתחילים את תהליך ההגשה, זה לראשון וזה הטופיק השני. ממליצה כמובן, אם אתם מגיעים מאוניברסיטאות או מגופים שיש בהם רשות מחקר מסודרת שעובדת באופן ככה שוטף, אז אני ממליצה באמת כמובן לעזר בשירותים של רשות המחקר שמכירים היטב ויודעים את התהליך ומכירים את כל המידע שצריך בעצם לשבץ בכל הצעה. אנחנו בעיקרון סיימנו להיום, אני רוצה לראות בעצם אם יש עוד איזשהן שאלות. או משהו שלא נענה, אני חושבת שהכל נענה, אם אני טועה אתם מוזמנים לכתוב עכשיו, ובכל מקרה כמו שאמרתי הפרטים שלנו זמינים גם במצגת, גם באתר של איסרד, נשמח לראות אתכם משתתפים וזוכים וללוות אתכם בתהליך עד הסוף, וזהו, שיהיה לכם המשך יום טוב והמשך שבוע טוב.